זהו הלב שלנו. כפי שניתן לראות, חלקו העליון נמצא במרכז בית החזה, וחלקו התחתון מוטה מעט שמאלה. לכן, כאשר אנו מדביקים את מדבקות מכשיר ההחייאה, אנו מדביקים מדבקה אחת בבית חזה ימין, ומדבקה שנייה מתחת לבית שחי שמאל, בהתאם למוקדים החשמליים בלב. ניתן לראות כי את הלב עוטפים כלי דם. כלי דם אלה מזינים את השריר עצמו בדם ובחמצן, והם נקראים כלי הדם הכליליים, או בלועזית הקורונרים. חסימה של אחד מכלי דם אלה תוביל לאוטם בשריר הלב, מה שאנחנו קוראים לו התקף לב. זהו קנה הנשימה. כאשר אנו מטפלים בחנק מגוף זר, אנו בעצם יוצרים לחץ על השרעפת, שהיא הגבול התחתון של מערכת הנשימה. כאשר השרעפת עולה למעלה, היא יוצרת לחץ של אוויר בריאות, אשר דוחף את הגוף הזר החוצה דרך הקנה. פגיעות בטן מאופיינות בכך שהן מדממות ומזהמות. מדממות כיוון שיש לנו כלי דם גדולים בבטן, דוגמת אבי עורקים הבטני, ואיברים אשר מלאים בדם, דוגמת הכבד והטחול, ומזהמות כיוון שאם תהיה פגיעה באחד האיברים הללו, הקיבה, המעי הגס או המעי הדק, תכולת המעי תצא ועלולה לזהם את חלל הבטן.